איך אתם אוהבים להגיע אליי ברגע האחרון, שתהיו לי בריאים, אתם עושים לי התקפי לב. אז בחור מתחום המטבחים, כן, אני כמובן משנה את השמות כדי להגן על החפים מפשע, למרות שהוא ממש לא חף מפשע, הגיע אליי, ואחרי שאנחנו יושבים ארוכות, והוא מספר לי כמה העסק שלו נפלא, וכמה הוא מוכר, ואיך הוא אפילו לא מייצר, ובתכלס הוא מציע את כל הייצור החוצה, והוא מספר כמה נפלא העסק שלו, סחבה כבר מריח עם השנים שיש פה איזושהי בעיה. אני אומר לו, תגיד, יש מצב שאולי לפעמים אתה משתמש בכסף של לקוחות, הרי זה תחום שהוא גובה 100% מהכסף, או קצת פחות. הוא אומר, לפעמים אני גובה רק 80% מראש את הכסף, והייצור לפעמים לוקח חודשיים, שלושה, אבל הבעיה שזה לקוחות פרטיים, הוא לוקח את הכסף אליו, וזה מאוד מאוד מפתה להשתמש בזה. תראו לכם שפתאום יש איזה 7 באוקטובר כזה, שום עבודה חדשה לא נכנסת, אין תזרים. מצד שני, יש לך פה קופה ענקית של תזרים מזומנים, ואותו עסק מגלגל 750,000 שקל בחודש, מחזיק 1.5 מיליון שקל שהוא לא שלו, ואז פתאום יש איזה פאנצ'ר. מה, לא תשתמש בקופת חיסכון הקטנה שיש לך בצד? אז הוא הלווה פעם אחת, הלווה פעם שנייה, והלווה פעם שלישית. והוא שומר את הקלפים קרוב לחזה, והוא לא מספר לי שום דבר, ולא אומר לי כמה חסר בקופה, ושיהיה לי בריא. רק אחרי שככה חתמנו, הוא פתח איתי את הקלפים, והוא אומר, תשמע אלעד, האמת שיש לי בעיה. אני אומר לו, מה? עכשיו שאנחנו מתחילים, אולי אתה יכול לעזור לי. אמרתי לו, מה? הוא אומר, תראה, אתמול הייתי צריך לשלם מע"מ, לא שילמתי. אמרתי, בסדר, כמה? הוא אומר, 144,000 שקלים. עכשיו בואו תבינו. זה אומר שהוא השתמש במיליון וחצי שהיו אמורים להיות אצלו והם לא אצלו, והוא צריך לשלם 144,000 שקל שאין לו. הפתרון הגיע ממקור בלתי צפוי שיכול להיות שיש אותו גם לכם. שימו לב לדבר הבא. אמרתי לו, תקשיב, אתה לא יוצא מפה מהחדר, בוא נעזור לך. איך אומרים, אל תעשה לי התקפי לב, ואני מומחה בטיפול נמרץ. רק בבקשה מכם לא להגיע אליי במצבים כאלה, להגיע הרבה לפני. מסתבר שבחשבון שלו, בשביל לעבוד מסודר, בגלל שהוא עבד כל הזמן עם פלוס, הוא אפילו אין לו מסגרת אשראי. אז מאיפה מביאים 144,000 שקל, אם יש לו רק 72,000 שקל בעובר ושב, מע"מ זה לא ההוצאה היחידה שיש לו, יש לו מן הסתם לשלם עוד הוצאות. אז התחלנו להסתכל על החשבון, ואחד הדברים שאני עושה זה להסתכל על מסגרת כרטיסי אשראי, ואומר לי, אלעד, אני עוקב אחרי השיעורים היומיים שלך, כבר צמצמתי והעברתי מהמסגרת כרטיסי אשראי ואני משלם, והנה אתה רואה, אני בפלוס, אבל זה לא מספיק לי. ואז נכנסנו באפליקציה, שימו לב, באתר אינטרנט זה לא הופיע, נכנסנו באפליקציה, יש כפתור, בנקים אוהבים למכור כסף, מסתבר שיש לו אפשרות לקחת הלוואה מיידית. ההלוואה המיידית על סכום שלא פחות מ, תשימו לב, זה אוטומטית מתעדכן לאור הפעילות שלו בחשבון, 252,000 שקל. כן, שמעתם נכון. הבנק לא יודע שהוא בצרות, הוא לא יודע שאם הוא ילך לבנק, הבנק אגב ישאל אותו במה הוא עובד, מה קרה לכסף, ולמה אין לו כסף שלם תמם. אבל זה אם הייתם הולכים לבנק לנסות לשפר את הריבית, אמרתי לו שלא תעז. כי אם הם ישאלו אותך את השאלות, הם יבינו שאתה בבעיות. לעומת זאת, איך הבנק מסתכל לך עכשיו? החשבון שלך תמיד בפלוס 200, 300, 700 אלף שקל, אתה עכשיו בפלוס 70, והם לא יודעים שעוד לא שילמת את המע"מ. אז אומרים, קח כסף, כי הם נותנים למי שלא צריך, והם חושבים שאתה לא צריך. אמרתי, תיקח ותברח. תיקח ותברח, הכוונה לקח את זה עכשיו מיד. בוא נשתמש בזה, אחרי זה נחשוב מה עושים. הוא אומר, כמה לקחת? רק מה שחסר, אמרתי, שלא תעז, כי אם תיקח, אחרי זה לא ייתנו לך עוד. קח הכל, נחזיר אחר כך מה שלא צריך. לקחנו ופרסנו. ואפשר לנשום, נעבור את המע"מ, ועכשיו גם נעזור לו לסדר את העסק שלו, כי יש לו חור ענק בדלי מאיפה שברח הכסף. עסק הזה בשנייה פושט רגל, כשאתם מתעסקים כסף לא שלכם, זה סכנת נפשות, ואתם צריכים לא להגיע בחיים למצבים האלה. אבל אם כבר הגעתם, דוד אלעד פה לחלץ אתכם מהצרה ולדאוג שלא תהיו בבעיות. אם אתם מכירים מישהו כזה, תשלחו אותו מהר אליי שאני אעזור לו, כי זה מתכון לכישלון ולאסון. תחשבו כמה אנשים יכולים להיפגע מזה שאחד כזה פושט רגל, כמה מטבחים לא יגיעו ליעדם. אז יאללה חברים, לכו לעבוד נכון, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.